שוב שלום, כאן אופנת כהן ביזר, וברוכים הבאים לחלומות מלוכים. הקיוסק זוכה ברכת העסק, שנה שלישית ברציפות, חלומות מלוכים. יצאת מהחוג ואתה רעב? כן, יצאתי מהחוג ואני רעב. בא לך ממתק או שתייה קרה? כן, בא לי ממתק או שתייה קרה. עם שלל מבצעים כפוף לתקנון? מה? טעים פה? בטח. טרי פה? בטח. נקי פה? בדרך כלל. ועכשיו חדש, פתרנו את בעיית המקקים. תתחדש, חלומות מלוכים. קדימה מתוקים, בואו תתקדמו, בואו. אבל אופנת, יש פה... אני יודעת, פשוט אל תיצרו איתו קשר עין. אם מה רצית את החביתת ירק? נגמר לי הטוסט, פור פבור. חלומות מלוכים, חלומות מלוכים, חלומות מלוכים. רוצים ללמוד איך באמת לשווק את העסק שלכם? בעלי עסקים, חפשו בגוגל בית ספר דיגיטלי לניהול עסקים, וצפו בהרצאות על שיווק, תזרים מזומנים ועוד. דיגיטל העסקים זה לאומי.